שמי ליה מיטרוף. אני עורכת דין שמתמחה בהגירה לארצות הברית, ואני פה לדבר איתכם על תוכנית הפטור מוויזה. אז מהי תוכנית פטור מוויזה? תוכנית פטור מוויזה מאפשרת לאזרחים ממדינות מסוימות לנסוע לארצות הברית ללא ויזה. במקום לקבל ויזה, הם צריכים להגיש בקשה לאישור הנקרא אסטה, לפני הנסיעה לארצות הברית. לאחרונה הצטרפה ישראל לתוכנית ויתור הוויזה. המשמעות היא שכל מי שיש לו דרכון ישראלי יכול להגיש בקשת כניסה לארצות הברית ללא ויזה. איך אתה יכול לטוס בלי ויזה תייר? עליך להגיש בקשה באתר של אסטה. על מנת שיקבע האם ניתן לאשר לך אסטה, יש לענות על מספר שאלות אישיות ולתת פרטים אישיים. התשובה לבקשה תינתן תוך 72 שעות. פעמים רבות התשובה תתקבל מהר יותר, אך חשוב מאוד להגיש את הבקשה מינימום שבוע לפני נסיעתכם המתוכננת לארצות הברית, שכן, ללא אישור אסטה לא תוכלו להיכנס לארצות הברית. יש לי כרגע ויזת B1, B2, האם אני עדיין יכול להשתמש בה או שאני חייב להגיש בקשת לאסטה? אם יש לך כרגע ויזת B1, B2, אתה יכול לנסוע לארצות הברית באמצעות הוויזה כל עוד היא בתוקף. אין צורך להגיש בקשת אסטה. כאשר הוויזה שלך כבר לא תקפה, תוכל להגיש בקשת אסטה וכך תוכל להיכנס לארצות הברית ללא ויזה. מה מותר לי לעשות כאשר אני נכנס לארצות הברית ללא ויזה? הדברים שמותר לך לעשות זהים למה שמותר לך לעשות במסגרת אשרת תייר. אתה יכול לנסוע לארצות הברית, לבקר משפחה, חברים, לטייל ברחבי הארץ, להשתתף בפגישות עסקיות וכולי, אך אתה לא תוכל לעבוד או לעבור לארצות הברית במסגרת האסטה. האם אני צריך להגיש בקשת אסטה בכל פעם שאני רוצה לנסוע לארצות הברית? לא, אין צורך להגיש בקשה לכל טיסה. אישור האסטה תקף לשנתיים, כך שתוכל להמשיך להיכנס לארצות הברית לאורך כל התקופה של השנתיים עם אותו אישור. מי לא יכול להגיש בקשה לאסטה? כל מי שיש לו דחיית ויזה מוקדמת, רקע פלילי, הפר את חוקי ההגירה כגון עבודה בלתי חוקית ושהייה ממושכת, ככל הנראה יידחה על ידי האסטה. לא ניתן להרער על דחיית בקשת אסטה, כך שאם בקשתך נדחתה, עליך לקבל אשרת תייר רגילה משגרירות ארצות הברית. במידה ויש לכם שאלות נוספות, מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לסייע.